חודש אלול מכונה ביהדות חודש הסליחות. המונים בישראל ובתפוצות יבטיחו לעצמם בחודש הקרוב להשתפר, להשתנות ובעיקר להפיץ יותר טוב בעולם. חודש אלול השנה מציב לנו אתגר כפול ומכופל. נגיף הקורונה העלה לרבים מאיתנו שאלות קיומיות, הציב בפנינו אתגר אישי ולכולנו יחד אתגר לאומי וכלל עולמי. מתוך כך בחרנו במחלקה לתפוצות לייחד את חודש אלול ללימוד ושיח, סליחה ותיקון עולם, כי מציון תצא תורה. עד היום ישראל נודעה בעיקר כמדינת הסטארט-אפים הטכנולוגיים. בחודש אלול השנה אנחנו רוצים להציג לכם את ישראל כמדינת הסטארט-אפים החברתיים. 10 הימים הראשונים של הפרויקט יהיו בסימן תיקון אלול, ובהם נעיר מדי יום יוזמה חברתית אחרת, תוכנית פורצת דרך וחדשנית בטיפול באוכלוסיות החלשות של החברה הישראלית. אלה מיזמים של אנשים פרטיים או קבוצות שראו קלקול בחברה והחליטו לעשות מעשה ולתקן. אלה אנשים שלא חיפשו תהילה. המיזמים שאליהם לא ימכרו תמורת מיליונים ולא פעם נדרשו אפילו לממנו מכיסם הפרטי. אלה אנשים שחיפשו ליצור עולם טוב יותר. המיזמים הללו הם מקור גאווה לישראל ומימוש החזון הציוני של בנימין זאב הרצל ליצירת חברת מופת. אנו מזמינים אתכם לצפות ולהתרשם, ואולי תחליטו גם אתם השנה לעשות תיקון אחד קטן כדי להביא טוב יותר לעולמנו.